תסכימי איתי שיש הבדל בין אני יודעת שאצליח לבין אני חושבת שאצליח. ושיש הבדל בין אני מקווה שאצליח לברור שאצליח. לרוב מי שמגיעות אליי לייעוץ, ולא משנה עד כמה הן מנוסות ומקצועיות, הן תגדנה, אני לא מספיק טובה ואני לא בטוחה שאני מתאימה. ואני מפחדת שאין לי את זה, וכגודל הציפיות, כן גודל האכזבות וההצלחות. חד משמעית. זאת מעין נבואה שמגשימה את עצמה. מי שיש לה אמונה חזקה שהיא תצליח, הסיכויים שלה להתקדם הרבה יותר גבוהים, מי שספקנית והססנית. לא תמיד יש סינכרון בין המסוגלות הגבוהה לתפיסה עצמית. לפעמים הנטייה היא, בעיקר אצל נשים, להמעיט בערך עצמן. ברגע שאני מזהה כישרון ויכולת, כל שנותר לי הוא לשנות את הדימוי העצמי של המתאמנת, את השפה בה היא משתמשת ואת האמונה שלה בעצמה. אני מזמינה אותך לבוא, לבדוק כישורים ויכולות, לבדוק חסמים, פחדים וחששות, ולשנות את השפה שמשנה תודעה.